עבר על עם ישראל, אבל שבוע לאחריו יש שבוע של חשבון נפש. הרבה הרבה יפשפשו, ימשמשו במעשים חשבון. למה זה קרה? מדוע זה קרה? אולי יש איזה אינדיקציה, רמיזות בתורה? כן רבותיי, יש רמיזות בתורה כפי שתראו. כבר הבאנו את זה לידיעת הרבה הרבה אנשים. לפני כחודשיים עיתון ארבע כנפות פרסם את זה. ממש נמצאים מדהימים, דילוגים משמעותיים ביותר של ההנתקות כפי שתראו. אני רוצה להתחיל עם טבלה שכמובן אני עובד עם גדולי המדענים בנושא, פרופסור ריפס, והטבלה שאני אראה לכם היום היא טבלה שעוסקת בקבלת תורה עם התאריך. כלומר, אני רוצה רק להראות לכם דוגמה שאפילו פרופסור ריפס אמר לי שהרבה ניסיונות להוכיח את האמיתות של הדילוגים. יש בטבלה הזאת הוכחות מאוד ברורות שהדילוגים היא עובדה קיימת ואמיתית. מדוע? אם כן, אני אסביר לכם מה עשיתי פה. כלומר, הטבלה שאתם רואים היא טבלה שנערכה פרופסור ריפס, אליהו ריפס, מגדולי המתמטיקאים בעולם, ידוע מפורסם בעצם, הוא זה שהביא את הנושא לידיעת הרבה הרבה מדענים בעולם, וזה תפס מקום חשוב, כדי שה-BBC, הסקאי, כולם הקדישו הרבה זמן, תוכניות רחבות, ארוכות, כספים של מאות אלפי דולרים הושקעו, להראות לעולם את התופעה. אם כן, כאן אני מתיזה גלזסון, שיראה לכם את התופעה המפליאה, מה חיפשתי, מה מצאתי, במה המיוחד. אם כן, אני חיפשתי, כפי שאתם רואים פה, את האותיות קבלת תורה. הנה, קבלת תורה. הנה, זה שחיפשתי בדילוג מינימלי, אתם יכולים למטה כתוב באמת, קבלת תורה כל 1520 אותיות, M1, M1 הקבלה מינימלי ראשון בכל התורה. כלומר, בכל התורה מופיעה האמרה או שתי המילים, קבלת תורה. 1520 מינוס הכוונה בדילוג אחורי, M1 הכוונה מינימלי בכל התורה כולה. ממצא של הרב מתתיה גלזסון, זה כתב פרופסור ריפס כמובן. והנה, זה מה שהופיע. אחרי זה עלה בליבי לחפש את התאריך. ידוע שהתורה ניתנה בשנת 2448, אחר ביאת העולם. הבן איש חי אומר משהו נפלא, רמז, שזה אותיות ב', ב' זה 2 זה 2000, ת' זה 400, מ' זה 40 וח' זה 8. כלומר, ביחד ב' ת' מ' ח', אומר בן איש חי, זה הראשי תיבות של הספירות. בינה, תפארת, מלכות חוכמה. לא יאומן, מי שיודע קצת קבלה, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, זה היסוד. אם כן, החלטתי להכניס את התאריך, להכניס את התאריך. וכדי שהניסוי יהיה יותר משמעותי, הכנסתי בית בית. כלומר, חיפשתי את האותיות בית, בית תף ממחת. כלומר, בית, ב-2448. כן? עכשיו תרשמו רבותיי, פשוט אנשים צריכים להחדיר לתוכם את העניין הזה. יש לנו עשרות אלפים בטים בתורה, יש עשרות אלפים ממים, חטא, כן. תחשבו שאנחנו מחפשים פה בית תף ממ חטא, מנסים למצוא מינימלי, כלומר שהמרחק הכי קטן יהיה בין הבית והתף והמם והחטא, כן, מובן שזה הכי משמעותי. ותארו לכם שאנחנו עושים פה חמישה חומשי תורה, בתור 300, למעלה מ-300 אלף אותיות, באופן כללי. אם כן, האפשרויות למצוא את האותיות האלה, זה יכול להיות בבראשית, וכנראה שאנחנו עובדים פה, למשל, מצאנו את קבלת תורה, אתם יכולים לראות איפה זה מופיע קבלת תורה. הנה, אז נראית איך, איכן מופיע קבלת תורה. אז יש לנו פה את המקום, הנה, המקום הוא לפסוקים שעוסקים בספר במדבר, אני חושב, כן? הנה, פה רואים קורבנו קראת כסף אחת, רואים שהפסוקים עוסקים קרשי המשכן, נדב ואביהו, חיפשנו, והנה מה שמופיע לנגד עינינו זה לא יאומן. אנחנו מוצאים בית, אם תסתכלו פה, אני מראה לכם את זה, בית, בית, תף, מם, חטא. רואים את זה? מופיע פה ממש באותה שורה שהאות קוף של קבלת תורה מופיע. לא יאומן.
כן? עכשיו, אם אתם רואים למטה, כתוב פה, ב' ב' ת' מ' ח' 13 בסוגריים, הכוונה כל 16 אותיות, M1, M1, הכוונה מינימלי ראשון בספר במדבר, שזה הספר שבו מצאנו את קבלת התורה. קבלת תורה. בכל התורה כולה, נדמה לי שיש עוד פעם אחת שזה כל 7, כן? אבל בספר במדבר, שזה הספר שנמצא גם הפסוקים האלה, כן? זה מינימלי, לא יומן. כלומר, מי שכבר יש לו מוח בקודקודו, כמו שהוא יחשוב לעצמו, האפשרות למצוא את קבלת תורה מינימלי, בספר במדבר, למצוא את ב' ב' ת' מ' ח' מינימלי במדבר, כל כך סמוכים אחד לשני, כמו שאתם רואים פה, כן? ממש ב' ב' ת' מ' ח', 2448, סטטיסטית משמעותי ביותר. בכל זאת החלטתי אחר כך לראות אולי באר סיני מופיע, לסוף אם יש לו קבלת תורה, ב' ב' ת' מ' ח', אז גם אר סיני, הנה תראו מה קורה פה, באר סיני, ממש בדיוק באר סיני, ויש לנו פה כבר סיפור, אחר כך אני רוצה גם להגיד לכם משהו אחר מעניין, חיפשתי גם תאריך בלי ב', כלומר ב' ת' מ' ח', אתם רואים למעלה, ב' ת' מ' ח', כל כמה אותיות זה היה, תכף נראה, יש לנו את התמונה הכללית פה, אבל הנה, אם נסתכל פה נראה בדיוק תכף, או, הנה יש לנו פה, ב' ת' כל 1, 2, 3, 4, 5, כל 5 אותיות, אתם רואים למטה, זה משהו מדהים, בגלל שב' ת' מ' שזה 2448, זה מינימלי שני, אז התופעה לא יאומן, אתם מוצאים למטה את המינימלי הראשון בספר במדבר, בב' ת' מ' אתם מוצאים את המינימלי השני של התורה מעל קבלת תורה, הנה אני אסלח בצורה כזאת שתראו, כן, ב' ת' מ' הנה נשים את זה יפה שתראו, ממש לא יאומן, כן? ממש קבלת תורה מסובבת בתאריך שהיא ניתנה עם המשמעות שלה ובהר סיני. פרופסור איפס אמר לי שזה משהו מדהים, היות ופה לא שייך הרבה להסתפק. אדם נורמלי שחושב על האפשרות שתאריכים מדויקים של קבלת התורה בהר סיני הופיע, סטטיסטי זה לאחד להרבה הרבה שאפילו עוד לא הספקנו לבדוק, אבל ללא ספק זה אחת ההופעות של הדילוגים שמוכיחות שהדילוגים זה לא מקרה. עכשיו אני רוצה להוסיף ולהגיד לכם, מה הרעיון פה? מאוד חשוב, אנחנו פה, אני רוצה להגיד לכם שאם יהיה לכם סבלנות לעקוב אחרי התוכניות ולא תשתנו, אז צריך לדעת מה קורה. למה? היות וההוכחות שלנו, יש לנו מאות הוכחות על דברים דומים, שאני אראה לכם במשך התוכניות, אבל מה שתראו פה, זה התופעות האלה שמלמדות יסוד שהרמח"ל אומר. הרמח"ל אומר שלקראת ביאת המשיח נראה שכל מה שקורה קרה ואפילו יקרה בתוך התורה. זהו, הרמח"ל מפורסם שהאיחוד, היסוד המפורסם שלו, שהכל יתייחד החל מתקופות מסוימות שנראה במשך הזמן. מה שאנחנו רואים פה למשל בדוגמה הזאת, כן? קבלת התורה בהר סיני. זה מראה על הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, הוא אומר הזאת, הוא ברא אותה על פי התורה. כלומר, התורה הייתה כמו מחשב, כמו מחשב שכל התורה, כל האותיות היו, וכמו שמחשב, שמים אותו באווירון, כן, לפני שנוסע ומתכננים אותו, אתה נסיע אותו, הקדוש ברוך הוא, את הכל הכניס בתורה. כלומר, יש בחירה חופשית איך לקבוע את הדילוגים, אבל הכל בתורה. מה שאנחנו רואים פה, שהקדוש ברוך הוא באמת בתחילת הבריאה, לא כתוב בראשית בשביל התורה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אז הוא ברא כבר את קבלת תורה בתאריך הזה בהר סיני. לא יאומן. כן, ממש הכל כתוב פה. הנה, זה דוגמה, ובאמת היא הקדמה מאוד חשובה גם לתוכניות שלנו על דילוגים. נביא לכם אחר כך, כמובן, עוד דילוגים מאוד משמעותיים שמוכיחים בעליל על אמיתות הדילוגים. אם כן, אנחנו עכשיו נתחיל אחר הקדמה הזאת, קבלת תורה בהר סיני, תורה שעל פי הנברא העולם, והכל כתוב בה, כפי שהזוהר אומר, לא כמיד דרמי זה בדורייתא, התורה הייתה כמו תוכנית, תוכנית של הבריאה. אם כן, רבותיי, נתחיל עם ההינתקות, ועוד פעם להגיד לכם שהממצאים האלה כבר לפני כמה חודשים מצאנו, הם הופיעו כבר גם בעיתון, ארבע כנפות, של הרב אמנון יצחק, יצחק נשוני העורך, ונתתי לו את הדוגמאות האלה, הוא פרסם אותם, וגם אז הוא נדם, אבל יותר נדמים אנחנו שרואים שהכל יתקיים בפרטי פרטים. אם כן, מה מצאנו? איכן הדברים? אז אנחנו עוברים פה
טבלה של ההינתקות. אתם רואים פה את ההינתקות, כן, לא כל כך, אוה, יפה מאוד, יש לנו ממש את הטבלה פה, כן, את הטבלה בצורה יפה, כן, אני אשים למעלה, אני אעביר את זה, נראה את כולה. הנה, תסתכלו טוב טוב, מה קורה פה? אתם רואים פה את ההי במילה האלה, אתם רואים את הנון, כן, הנה, נשים את זה באמת שתראו טוב, יש לנו את ה-A, יש לנו את הנון, את הטף, את הקוף ואת הוו, הנה, תכף נראה את זה, את הקף, את הוו ואת הטף. אז עוד פעם, יש לנו אינתקות. אינתקות, מעניין, זה גם מוכיח שהלשון אינתקות יותר נכון בביטוי, שיש באמת כאלה שטוענים, לא התנתקות, אלא אינתקות, שזה מושג כללי לדבר שקורה. אז הנה פה יש לנו הנתקות. מה שמפחיד קצת, שאנחנו רואים פה את המילה שואה, שין וב א' פי. כן, שין וב א' פי. יש לכם פה את שואה כל אות אחת, יש לכם הנתקות כל 377 אותיות, שזה מינימלי בספר דברים. צריך להגיד שספר דברים בכלל הוא הספר שמתייחס לאלף שלנו. ידוע שגון מביליה אומר שכל פרשה, זה פרשת דברים שמתאימה למאה, כלומר פרשה שמינית למשל, כנגד המאה השמינית באלף, השישי. כלומר, רוב הרמזים למה שקורה, התפתחויות בארץ, בייחוד שיש הרבה מצוות תלויות בארץ בפרשה הזאת, יש כללות, לצערנו צח כללות, 98 כללות, 100 פחות 2, שהרבה רמזים לשואה בגרמניה גם. אם כן, אנחנו חיפשנו את ההינתקות במינימלי בספר דברים. והנה ראינו כל 377. דרך אגב, אני גם מתייחס לגימטריה של המספרות, שמבדילות זה נושא אחר, אבל יש בו גם חשיבות ומשמעות. אז אתם רואים למטה. עכשיו גם דרך אגב, שואה מופיעה פה, אתם לראות עוד פעם, ככה המחשב הביא מיד, 381, גימטריה אשף דרך אגב, מה מעניין? 381, גימטריה אשף, לא פלא. בכל זאת, הנה יש לכם פה את השואה בדילוג של 381 אותיות ושואה אחת. כלומר, זה הכל מה שאתם רואים, זה עבודה של המחשב. כן, תוכנה מאוד סופיסטיקטד של פרופסור הרליק ופרופסור ריפס, שני מדענים עולמיים. אז אם כן, יפה, הנתקות. אבל מה שעידים אותנו ביותר, רבותיי, מדהים ומפחיד עד כמה הדברים נכונים. תסתכלו פה. תסתכלו מה שכתוב פה. דבר ראשון, המקום הוא ספר דברים, פרשת כי תבוא. פרשת כי תבוא, פרשת הכללות. והנה מה כתוב פה. וניסחתם מעל האדמה אשר אתה בא שמה לרשתה. אתם רואים את זה? לרשת. אומר רשי, מה זה וניסחתם? אומר רשי, לשון עקירה. לשון עקירה. נו, איך לקרוא להתנתקות? ההנתקות? עקירה. הנה, לא יאומן, וניסחתם מעל האדמה אשר אתה בא שמה לרשתה. כללה נוראה כתובה פה, שתעקרו מעל האדמה. למה אנחנו נעקרים? התו של ההנתקות זה הפסוק וניסחתם מעל האדמה. איפה מתחילה ההנתקות? תסתכלו. עזבו את ברית השם אלוקי אבותם. עזבו את ברית השם אלוקי אבותם. הנה, עזבו את ברית השם אלוקי אבותם. ככה שההנתקות, ככה כתוב פה, בגלל שעוזבים את ברית השם, והתוצאה נוראה וניסחתם מעל אדמה. נו, יפה, לא כך משמח, אבל הדבר הזה מדהים, היות ומתאים למדרש. יש מדרש בפרשת איכה רבתי, ממש בפתיחה אפשר לראות את זה, והמדרש שואל, או אומר יותר נכון, למה נקלשות עיירות ישראל ממקומם? כך אומר המדרש, למה נקלשות? למה נעקרות? אומר המדרש, מפני שלא משלמים שכר משנים ושכר סופרים. לא משלמים למלמדים, למדי תורה, ולסופרים בתורה, כמו מי שעוסק בעבודת הקודש, לא משלמים. מאיפה נלמדים הדברים, אומר המדרש, מניין שנאמר, על מה עבדה הארץ, על עוזבם את תורתי. לא יאומן. כלומר שעם ישראל עוזב את התורה שהיא הברית בין עם ישראל, אז נקלשות נקרות היערות ישראל מקומן. רבותיי, מה כתוב פה? ההנתקות מתחילה, עזבו את ברית השם אלוקי אבותם, ונקלשות היערות וניסחתם מעל האדמה. מפחיד. כאילו, לנו בתוך הכללות, רואים פה את הכללות הנוראות, פשוט אם תראו מה שכתוב, תהו פחדת לילה ויום, כן, פחד ימים, מלחמה, מי יודע איזה מלחמה מדובר פה, יש לכם פה את
תפכם, נשכם, דבר שעריך, ממש ללות נוראות, כן, ממש נוראות, מה שכתוב פה. ומה אומר המדרש? זהו, עזבו את ברית השם, עזבם את תורתי, הברית, התוצאה מתלשתם נקרים מארץ. ועוד פעם, רואים פה לימוד חשוב לגבי הדילוגים. אנחנו רואים שבתוך התורה, הסתדר מצב שאם עם ישראל חס ושלם עוזרים את ברית השם, אז הם נתלשים מארץ. כלומר, אנחנו קובעים איך לעשות את הדילוג. הנה כאן תמונה הכללית, חשב, כן, צדע. אנחנו קובעים על ידי המעשים שלנו שתיווצר טבלה כזאת. אתם עוזבים את ברית השם, והתוצאה היא ככה. אז אם ככה, מה נעשה? מה החשבון נפש? כדאי להראות פה, שתוכלו את הטבלה יותר ברורה, כן, זה כאן נעשה, תסתכל ברורה, יותר, או. פה ראיתי, גיליתי משהו מעניין. כלומר, הרבה דברים מגלים אחרי. אז פתאום אני רואה אותו כתוב, נתניהו. אתם רואים פה? במסגרת, שורה כזאת. לא, נתניהו. לא ידעתי מה זה. נו, אולי הפרישה שלו לפני ההינתקות, אז לא נתניהו. לא יודע מה עוד רמוז פה, אבל זה פילי פלאים שמופיע פה נתניהו, ולא לפני זה, בתוך הסיפור של ההינתקות, אולי בא לרמז שאיכשהו הוא יצא מזה, אבל לא, אם היה עושה את זה לפני זה, קצת היה משתנה המצב. לא חשוב, הכל משמיים, כנראה לא עשינו מספיק תשובה. כן, בזה אני חושב שצריך לחשבון נפש אמיתי. אנשים אומרים, היה אפשר לשנות את זה, היה יכול לעשות ככה, היה לעשות ככה, רבותיי, זה לא נכון. אם התורה אומרת שעוזבים את ברית השם, תהיה תוצאה כזאת, אז זה יהיה. איי, מה עושים? עושים תשובה. נכון? שמענו עכשיו רבנים, אנשים שאומרים, מה שקרה מצריך חשבון נפש. וכל מיני הסברים, מה זה קרה, מה הם חושבים, מה צריך להתחזק. אבל הנה המדרש אומר לנו, המדרש אומר לנו, עוזבים את השם, לא עושים. עכשיו כולם ישאלו את השאלה, אם ככה ידוע שגוש קטיף, כוללים, ישיבות, ממש מקום בלי טלוויזיות, מקום נקי, מקום שאין מה לדבר שם, שאיכות חיים, שהרבה היו צריכים ללמוד איך לחיות בצורה נקייה, אחדות ויופי. אך אנחנו יודעים טוב שהראשונים שנותנים, איך אומרים, כי תצא אש ומצא קוצים ונאכל הגדיש. אומרת הגמרא בבבא קמא, שיש קוצים בעולם, שיש רשעים, אז הראשונים שסובלים זה הגדיש, נאכל הגדיש. כן? מי יודע אם לא הם, מי יודע איזה אסונות, איזה שואה אתה בא מסוים. אנחנו לא יודעים, לא יודעים, ממש לא יודעים שום דבר, אבל מקווים כמו השואה בגרמניה, לא ידענו, אבל אחרי השואה במדינת ישראל, מי יודע? כן, מי יודע? ללא ספק, נקווה שלי ככה, שאחרי החושך הנורא שהיה פה, נקווה שיבוא הבוקר, בהרבה רמזים בדילוגים, לקח, נראה אחר כך. אם כן, יש לנו פה את התופעה, כדאי עוד פעם לבור הזה, ולראות את מה שקורה. עזבו את ברית השם, האות ה' של ההינתקות, והשואה ממש בסמוך, רבותיי, כולם אומרים, מה זה אתה משווה את השואה לגרמניה? שואה זה מילה תנכית, מה? שואה זה מילה מודרנית? שואה זה יום שואה, יום ההוא. שואה זה ביטוי על תופעה בלתי הגיונית, שאדם משתאה, לא מבין. מה קרה פה? הנה אותו אחד, שרון שלח את, את אלו המתיישבים, תבנו, תמצאו, תפרחו, במקום הזה תפריחו. ואותו אחד, בדיוק זה ההפך, אדם לא משתאה, זה נקרא שואה. והחורבנות האלה שבתי כנסיות של בתים, זה לא נקרא שואה. שואה זה הארץ במצב של שואה, זה הביטוי בתנך, יום שואה, יום ההוא. מלשון השתאות, מלשון שאייה. אז מה, זה לא השואה, תמיד חושבים על שואה, חושבים על גרמניה. תחשוב על התנך, מה זה שואה. וזה אחד הצרות הגדולות שהצמצום הזה, קטנות המוחים, פשוט אנשים שומרים שואה, מה אתה משווה את זה לשואה? שואה יותר גרוע. השואה זה מילה בעברית תנכית, וזה בדיוק המתאים יותר, ולא יומן, זה המינימלי בכל התורה כולה. אז אתה רואה פה שואה, שין וו א', ממש עוד אחרי עוד, זה לא יומן, גם בסדר שזה מופיע בצורה הפוכה, ידוע על פי הקבלה זה דין, זה דינים, כן? אז אתה אוהב בפירוש, פה דינים קשים ביותר, וההנתקות הזאת היא כל התמונות שראו, הבחיות שבחו, ילדים, הלבושים האלה של השוטחים הזכירו את ה... אנחנו לא אומרים את זה, זה העיתונים אומרים, זה ממש תופעה קשה, אבל צריך לדעת
עזבו את ברית השם. אנחנו צריכים, כל ישראל ערבים זה לזה. מה שלא היה בסדר, זה ראינו בפירוש, אפילו איתם ראש המפד"ל אמר, הם אשמים ששינוי נכנסו לממשלה, לפיד, והתחילו לפרק את משרד הדתות, לפרק את מוסדות התורה, למנוע משכורות מרבנים, ונראה תכף טבלה מדהימה, שמראה שאם לפיד התחיל העניין הזה, כמו התוכנית נכנסה ורקמה גידים, בשר בגידים, עם הכניסה של לפיד לממשלה. ותכף אני אראה לכם את זה בדילוג ממש מדהים, ומוכיח את מה שאמרנו. אתם עוזרים את ברית השם, כן, אתם עוזרים לאלה להחריב את, את העיר, מה, איך אומר שם המדרש אחר כך, אחרי העניין הזה שלא משלמים כספים, הגמרא אחר כך, המדרש אומר, מי זה נטורי קרת, מי אלה ששומרים על העיר? המדרש אומר, אלה שלומדים תורה. כן, זה לא משרד הגבול, לא ש... אלא לומדי התורה, ככה המדרש ממשיך הלאה. ממש להגיד לנו בפירוש למה זה קורה. אם כן, רבותיי, חשבון נפש שצריך להיות, זה לחזק את מסודות התורה. אם היו עושים הפגנות נגד הפגיעה במוסדות התורה, בשבת, כמו שעשו נגד זהו, יכול שהמצב היה משתנה. אבל משום מה לא ראינו, לא ראינו את אותם שעכשיו מפקידים, לא ראינו אותם בהפגנות נגד פתוחי מתים, נגד שבת, נגד קברים. והקדוש ברוך הוא אומר, לעצמכם דאגתם. כן, נכון, זה קשה מאוד. אבל לי, לכבודי, זאת התוצאה, רבותיי, זה החשבון נפש. עכשיו תראו עד כמה הטבלה הבאה שאני אראה לכם מוכיחה את מה שאמרתי, שהעניין הזה עם לפיד, וכך אני עקבתי וראיתי, שיותר ויותר מה שפגעו במשרד הדתות, במוסדות תא, יותר ויותר התוכנית הזאת של ההינתקות לבשל אור בגידים ומש נרקמה. תסתכלו מה שאני עושה פה, מה שאני מראה לכם פה, ממש לא יומן. אז דבר שאני אראה לכם מה שפרופסור ריפס מצא, הנה הוא מצא, אם לפיד יפנה גוש. גם פה שתבינו על המשמעות של הממצא הזה, כן. אני אראה לכם המשמעות של המבצע, אני רוצה להראות לכם את כל התמונה, מהתחלה עד הסוף. עכשיו פה כתוב, אם לפיד יפנה גוש. זה משפט ארוך. עכשיו, איך זה הגיע? מה, חיפשנו עם לפיד לכתחילה? לא, לא חיפשנו. חיפשנו, כלומר, חיפשו, יפנה גוש. איפה יפנה גוש מופיע מנימלי בתורה, כן? הנה, רואים פה, יפנה גוש 297M1, בכל התורה כולה. יפנה גוש, כן? רק אחרי זה שמסתכלים, איזה אותיות מופיעות לפני זה? זה לא מדהים. כלומר, המבצע הראשון שנמצא היה יפנה גוש. אם אתם רואים פה, יפנה גוש. כן, זה כל 297 אותיות. כן, מופיע בצרה, גם גימרת כאלה בצרה, כן. יכול להיות, אנחנו פה רואים יפנה גוש, זה משהו, אבל אחר כך המדענים מסתכלים, נראה מה קורה הלאה באותו דילוג. אז ד' י' פ' למר, עם לפיד, לא יומן, עם לפיד יפנה גוש, עם לפיד יפנה גוש, ומוכיח בעליל שהתוכנית הזאת עם לפיד לפרק את התורה, לפגוע בתלמידי חכמים, במשפחות של תורה, במוסדות תורה, ורבנים, זה הביא את התוכנית של הנתקות, שזה גם מתאים. עכשיו אני מצאתי, אמרתי לפרופסור ריפס, הוא מאוד התפעל מזה, והנה אתם רואים פה תפשין סמכי, אין לנו פה את כל הזהו, שין סמכי, תכף אני הולכים טבלה אחרת, שאני עשיתי עם מישהו אחר, ושם תראו המון פרטים נוספים באותו ממצא, שממש מבסס ומחזק ומאשר את כל מה שאמרתי. פשוט זה לא יאומן. אם כן, הטבלה הבאה, הנה פה עם לפיד יפנה גוש, פה יש לכם את היפנה גוש, כל 297 של ריפס. הנה הטבלה הבאה, תראו את הטבלה הבאה, שזה ממש יסביר את הדברים בהמשך. תראו, הנה אנחנו שמים פה את הטבלה הזאת, זאת טבלה שעשיתי עם מהנדס אחר, גם קוראים לי גיל, ברוך גיל השם שלו, כן, והוא גם מהנדס חזר בתשובה, אפשר להגיד שהספרים שלי, ברוך השם, נתנו הרבה לתשובה שלו. אנחנו מאוד בידידות, ולא גם יש תוכנה שקיבל מריפס, צורה קצת שונה, אבל הנה פה מצאתי עוד דברים. נשמע, איש הזה פשוט לא יומן, פשוט לא יומן. אז הנה אני הכנסתי, אתם רואים פה עם לפיד, הנה נעשה את זה, עם לפיד, רואים פה עם לפיד, יפנה גוש, בתי החצרים, זה הפסוק הזה, בתי החצרים, זה נמצא, הנה פה יש לכם פה את המקום, אתם רואים כתוב פה ג', ג' הכוונה
הנה, ג' אני מביא את זה, כן, ג' בסדר? ג' זה החומש השלישי והיקרא, כ"ה זה הפרק, ויח' זה הפסוק. כן, זה הכל המחשב, מביא לנו את הכל בפרטים. אז נחזור ותראו מה כתוב פה, אם לפיד יפנה גוש, וגם בתי החצרים, זה בסיפור שם בויקרא, בתי החצרים. יפה, אוקיי. עכשיו, פה אתם יכולים לראות ממש בתמונה כולה, את, תסתכלו טוב, בתשין, סמך, בדיוק השנה, ב, אתה רואה, כל 1, 2, 3, 4, 5, כל 6 אותיות, 1, 2, אתם רואים פה, נכון? מרחק למרחק, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כל 6 אותיות בתף, שין, סמך, אי, מינימלי בויקרא, לא יאומן, כן? ושרון מופיע פה למעלה, מרחק די גדול אומנם, שרון, עם לפיד יפנה גוש, ופה המפחיד ביותר שמצאתי, וראיתי זה לו, פרופסור לפיד, פרופסור ריפס, הוא ממש נדם. הנה התאריך, מתי זה יהיה, בתו שנסי מתי? יוד באב, יוד באב, רואים פה כל שתי אותיות, יוד באב, שבעצם אפשר להסביר את זה בשתי צורות, או יוד באב, או יוד בית אב, ושניהם נכונים, אלו ולדברי אלוקים חיים. יוד באב היה עזיבה ברצון, ויוד בית בכפייה. ממש לא יאומן, יש לכם פה עם לפיד יפנה גוש שרון עם לפיד, ובתבשין סמך אי בתי החצרים, ממש, ומופיע בתוך הפסוקים האלה, שלצערנו הם פסוקים אומנם יפים, אבל כנראה זה מבטיח, וישבתם על הארץ לבטח, כן, כנראה זה השלב הבא, יבוא גואל, כן, אנחנו יודעים שהצרות הנוראות יותר הם לפני הגאולה, וללא ספק שההתפתחות הזאת עם תשובה, אם זה יביא לתשובה כמו שריך, כמו שחזל אומרים, שרק יגלו ישראל בתשובה, אם עושים תשובה, כמו שהרמב״ם אומר, אז יהיה לנו, וזה מאוד מעניין, מעניין זה גם מנחם, שאנחנו מוצאים פה את הפסוקים היפים, גם וישבתם על הארץ הבטח, אבל גם יחד עם זה נראה דברים קצת מפחידים, נראה כן, כן נראה פה, כאן, על הכללות כתוב, שתהיה, אתם רואים פה, כתוב פה, שהחיה, האוכל יהיה לחיה, אשר בשעריך לא אוכלה, הנה תכף נראה את זה, כן, נראה את הפסוקים שבאמת אומרים זה כללה קשה, שהתבואה שלנו תהיה לחיה, אשר בארציך תהיה כל תבואתה לאכול, לא יאומן, מה שקורה היום בקטיף, כן, גידלו חממות, גידלו זר, והחיה אשר בארציך, יש לך חיה יותר מאותם טרוריסטים, כן, ממש, והכל בתשין סמך ה', בתוך הפסוק הזה, ממש מפחיד. אחרי זה, ברוך השם, יביא את ישראל לחשבון הנפש, ואז נזכה וישבתם על הארץ הבטח, ובגואל, וכו' וכו', ודברים טובים. אבל מפחיד שפה חיית השדה. באמת, אני אראה לכם מיד דוגמה שערפת היה אחד מחיות השדה האלה. ממש ערפת הופיע בדיוק בתורה, איפה שחיית השדה שם, בספר בראשית. הנה, ממש מפליאה, עם לפיד מינימלי בתורה, יוד באב, י' ב' אב, וממש תפשין סמכי מינימל. כמו שפה הממצא הזה, לא שייך להחלוק שזה לא מקרי. נמצא את כל הדברים האלה ממש באותו מקום, כן, אותו מקום, ומינימליים, עם לפיד כזה, ועוד פעם, הזמנו שיפנה גוש, רצינו לראות מה התורה אומרת, מי יפנה גוש, איך יפנו? והתיות לפני זה היה עם לפיד יפנה גוש. פשוט אומר לנו שעם הגזרה הזאת, וזה מתאים למדרש בעיכה, שזה לפיד עם שינוי רצו לשבור את התורה, לשבור מסודות התורה, לשבור את ברית השם, הקדוש ברוך הוא אומר, עזבו את ברית השם, וניסחתם מן האדמה. ומי השם? המפדל. לא אני אומר את זה, איתם אומר את זה. איתם אומר בעצמו, הוא אמר והכריז, אנחנו אשמים, לא פרס, אנחנו אשמים, נתנו את האפשרות. אבל זה גזרה משמיים. למה? בגלל שלא עזרו לחרדים, לא עזרו למסודות התורה. דאגו לארץ יותר לתורה שמחזיקה את הארץ. כן, זה קשה להגיד את זה, אבל זה המציאות. ועל זה צריך לעשות תשובה, זה החשבון הנפש. ורבותיי, נמשיך הלאה ונראה מה שגיליתי שעוד תוספת, ממש אומר לך, אישה, יוודא לא חוזר בתשובה, לא מתעופה לך שחזרתי בתשובה, אני חושב שצריך לבדוק. תראה, מה קורה פה בטבלה הזאת? גם טבלה שמצאתי, ממש הראיתי לריבס וכולם, והרבה מדענים שישבו וראו מה שמצאתי, והם מאוד מאוד נדמו. כאן אנחנו עושה את זה קצת יותר חזק, יותר גדול, אם אתה יכול לעשות פה את ה... את המשפט, כן,
אם יש לך, עוד יותר גדול, יופי, כן, מצוין, מצוין. מה כתוב פה רבותיי? שמאלן שרון. אתם רואים פה? שמאלן, למטה, אני ארחת, כן, הנה, תסתכלו טוב, שין, מם, א', למד, נון, שין, רש, וב, נון. ממש, שמאלן, שרון, ומה כתוב פה למעלה? יחלק את הארץ. וגרש, הגרשוני, גרש, אולי פתח פה מופיע, בזה מצב, כן, משפחת, כן, אבל, אולי משפחת שם, ייתכן, אוקיי, בכל עוד, מה רואים פה? שמאלן שרון יחלק את הארץ, באיזה שנה? זה המדהים, זה המדהים פה, אתם רוצים גם פה, יחלק את הארץ, ותכף נראה מה כתוב פה עוד, רגע, אולי יש פה עוד דברים מעניינים, בתף שין סמך ה', לא יאומן, מינימלי בכל התורה, בתף שין סמך ה', כל אחד שלם, כל שלוש אותיות, דילוג מינימלי בכל התורה. אם כן, יש לכם בתף שין סמך ה', ושמאלן שרון שזה מינימלי, ויחלק. עכשיו עוד פעם, להבין מה קורה פה, לכתחילה לא חיפשתי את שמאלן שרון, לא, חיפשתי שרון יחלק את הארץ, מיד הופיע שרון יחלק את הארץ בתף שין סמך ה', כן, ממש, מה, הוא והביטוי הזה גם בעיתונים היה, שזה הייתה לחלק את הארץ. אתה לוקח את חבל ארץ מארץ ישראל, זה לחלק את הארץ. אבל אחרי זה, אתה שומע ישי, בדיוק כמו שיצא לי עם לפיד יפנה גוש, אז בדיוק גם פה, ראיתי שרון, יחלק, אבל איזה אותיות באותו דילוג מופיע קודם? שמאלן שרון, מפחיד. כן, באותו דילוג שרון, יחידי בכל התורה. ומה פה הוא שמאלן? לא מדברים פוליטיקה. שמאלן ידוע על פי ה... הזוהר, הקבלה זה דין, שמאל זה דין, שמאל דוחה. כלומר, דינים קשים באו על ישראל, ולכן שמאלן שרון, שרון הולך לשמאל, וחילק את הארץ. הנה יש לכם גם פה ממשלה תחלק הארץ, הנה מיד נגדיל את התמונה, ותראו פה גם ממשלה תחלק הארץ, תסתכלו ממש ממשלה תחלק הארץ, הנה תראו, תראו פה ממשלה תחלק הארץ, הנה ממשלה, אני אראה לכם איפה זה בדיוק, אם יש לנו את זה בממצא הזה, אולי לא בממצא הזה, תכף זה מקום אחר. כן, גם פה מופיע, הנה ממשלה, רואים פה בעצם מם, הנה, כן, נכון, רואים פה את המם, מם, עוד פעם, מם, הנה, מם, זה ההי, והנה פה למד, כלומר זה לה, מם, והנה יש לנו פה, כן, זה פשוט בגלל שמספר האותיות, כמובן, לא, של הדילוג, הוא לא מתאים, לכן זה לא יוצא בצורה ישרה, אבל אתם תוכלו לראות פה, את הממשלה תחלק הארץ, תחלק הארץ, כתוב פה בפירוש, כן? תחלק, הנה, תחלק את הארץ, תחלק את הארץ, הם רואים, ומעניין שגירוש, הנה גרשון, גרשוני, משפחת הקרתי והגרשוני והמררי, ידוע, חזל אומרים, בעצם חתם סופר, שגרשוני נקרא גרשוני בגלל שהוא מסמל תקופה של גירוש בעם ישראל, ובדיוק מה שהיה פה. הנה, אז יש לכם גירוש, חילק הארץ, והשמאל, שמאלן שרון, פנה לשמאל, הדינים שפעלו עם שרון, אבל עוד פעם דינים של חשבון נפש, מה שראינו קודם, שחס ושלום עוזבים מברית השם, לא עוזרים לתורה, לא עוזרים לתורה בחוץ, לא דואגים, המפלגה הזאת, ככה זה הרתירת, אבל אם היו דואגים לנוסדות התורה יותר, כן, כמו שאיתם אמר, אנחנו עשינו... את השותפות הזאת, דאגו לכיסאות, וזה הביא את האסון. הנה ההוכחה ברורה של הדילוגים. פשוט לא שייך להגיד להחלוק פה. אנחנו אומרים את זה, התוכנית הזאת, אני חושב שצריך לחזור עליה. למה? בגלל שלצערנו, ככה הרגשתי, והרבה הרגישו, שהרבה אמונה, יש כאלה חלשי אמונה, ששמעו הרב אליהו אמר, לא תהיה הנתקות, אחרים אומרים לא הנתקות, ועכשיו אתה קורא לו עלינו, שזה כן קרה. אבל אם אנחנו מראים את זה, תופעה שמצאנו לפני חודשים, שהתורה בפירוש אומרת לך, וזה כל כך מתאים למציאות, ואנחנו לא יודעים מה בשמיים חושבים. נגיד, נקווים שלא תהיה הנתקות. אבל איך אתה יודע? מי יודע? אולי הקדוש ברוך הוא יודע שזה ניתוח, שעם ישראל צריך לבוא כדי שהמשיח יבוא. הרבה פסוקים פה, כפי שמענו מרזניות, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יכולים להגיד, כן? והנה התופעה המדהימה. בדיוק המדרש באיכה. יש מדרש. אם המדרש, אם חזל אומרים, שבגלל שעוזים את התורה, מעבדים את הארץ, מתלשות הערות, אז צריך לראות שזה המציאות. אם רואים שזה עם לפיד וזה בדיוק באותו זמן, אז רואים פה המשך ישיר. הנה יש לנו את אבו מאזן. אבו מאזן, מאיפה הוא? מי זה אבו מאזן? מה השורשים שלו? רבותיי, תסתכלו מה קורה פה. מה קורה פה? וזה גם קצת מפחיד.
חיפשנו את אבו מאזן בתורה, הנה אבו מאזן, אתם רואים פה אבו מאזן, הנה אבו מאזן מינימלי, הנה אתם יכולים באיזה מקום זה מופיע, גם מעניין שזה מופיע גם על יד, על יד הכללות, ממש אתם רואים פה, זה A, זה חמש, החומש החמישי דברים, קפה הפרק ותת זין, איפה זה מופיע רבותיי, המם של אבו מאזן זה המלך, זכור את אשר עשה לך המלך, לא יאומן, תחשבו שיש עשרות אלפים ממים בתורה, והמם של אבו מאזן דווקא המלך, האם לא בא הדילוג ללמד אותנו רבותיי, למה בא המלך? רפידים, בגלל שרפו ידיהם של ישראל. מה זה הידיים של ישראל? זה תומכי תורה. מעניין, הידיים שמחזיקים את התורה. זה, כן, זה בעצם שחס ושלום, אם פוגעים בו הוא מביא את המלך. וזה מה שהטיב את אבו מאזן. זה הביא את המלכים, שכמובן שגם לזה שייכים אחרים, ערפאת ואחרים. אבל תראו רבותיי, הנה, מה זה מופיע וניסחתם מעל אדמה? הנה, ממש באותו פסוק שהיה אשר אתה, הטף הזאת, אם אתם זוכרים, זה הטף של ההתנתקות. אז התנתקות עם אבו מאזן, עם המלאק, ממש, וכאן כתוב, לא ככה רואים את זה, אבל תפור להשמיד אותך. הם רוצים להשמיד אתכם. רבותיי, להשמיד אתכם, תסתכלו, זה מפחיד פה, בגלל שהצבע, להעביד אתכם ולהשמיד אתכם. ולעקור, הנה, אתם רואים פה, להעביד, להעביד אתכם, להשמיד, להשמיד אתכם. ממש מפחיד. זה מה שהם רוצים, הם יכריזו בפירוש. הג'יהאד בטח, תכף נראה שהג'יהאד שלך וגוג ומגוג. אבל רבותיי, תסתכלו מה כתוב. זה גם בתוך הכללות, זכור את עצמם מלך, ומתחת לזה, תרד, תרד מטה מטה. הוא יהיה, כן? תרד מטה מטה, אתה תרד מטה מטה, והאויב שלך יעלה מעלה. מי העלה אותם? כן? האויב שלך, הפלסטינאים, לצערנו, יש ישראלים שהם, בשבילם לדאוג לפלסטינאים, יותר חשוב מה של עזר, שהם אוהבים את הפלסטינאים יותר מהמתנחלים. ממש, אתה תרד מטה מטה, והתוצאה נוראה. יסיס השם עליכם להשמיד אתכם, יסיס. איך אפשר להבין כזה? יסיס, כתוב בספרים, ססון זה דבר בלתי טבעי. שרואים דברים בלתי טבעיים, כמו שקרה עכשיו בכתיב, זה ססון. כלומר, חשבור יעשה מוראות, יביא מוראות וצעות, שהם עצמם בלתי טבעיים. כן? יסיס עליכם, הכוונה מאוד מעניין. יסיס ממרשי, יסיס את האויבים שלכם, שהם ישמחו, על וניסחתם מן האדמה. נו, מה עושים אשף עכשיו? לא רוקדים על הגגות? לא עושים חגיגות? ממש כל מה שכתוב ומתקיים. יסיס, כן, את האויב של, האויבים שלכם, יסיס עליכם, כפי שאומר המדרש, להביד, הוא ישמח, וניסחתם על, על זה שתעקרו מהאדמה. פשוט מופיעים. אז כאן פה רואים עוד משהו מאוד חשוב לגבי הדילוגים. שלא רק המציאות של דילוגים, סטטיסטית, בדיוק מינימליים, אבל המיקום, המיקום בדיוק המלאק, וזה דבר שלא שייך להסביר שום ספרים אחרים. רק זה מה שאנחנו באמת רוצים, וחבל משום מה דיברתי עם רבנים מקובלים שאוהבים את הספרים, ממש נדמו מזה. אבל משהו חוסם עדיין את המוח של האנשים. אני אגיד לך, זה קשה להגיד, אבל פשוט לא רוצים להסתכל על זה. חושבים שדילוגים זה משחק ילדים. ממש. זה מפחיד. אם גדולי עולם במדע משנים את כל החיים שלהם, פרופסור הרליק, הוא היה מפקח של חלליות בנאסא, הוא מגדולי עולם, הוא היה, הרליק היה יושב ראש הבינלאומי של אימג' פרוססינג, כל הפצצות החכמות מבוססות על תורות שלו, הוא חזר בתשובה, אנחנו ביחד עובדים, עדיין מזקן פירות, אני מביא אותה להרצאות, גנס מהפנטגון, שהוא קיבל את הפרס היוקרתי ביותר באמריקה, בגלל שהוא פיצח את הקודים, כן, גנס, וגם אנחנו עכשיו עושים סמינר, אני מביא את כולם ללוס אנג'לס, אחד אחד גדולי עולם. גנס זה מבלטימור, הוא עבד 28 שנה בנאסא, משרד הביטחון של הפנטגון באמריקה, והוא פתר את כל, כלומר, כל הקודים של רוסיה שלך לאמריקה, הוא פיצח אותם, הוא קיבל את הפרס היוקרתי ביותר. הוא אחד מהממש הגדולים ביותר היום בדילוגים, הוא ישב 400 שעות לבחון את זה. בתחילה הוא חשב גם, הוא שמע, אשתה אמרה, הולך, יש פה הרצאה לדילוגים, הוא אמר, לא, תזביא אותי, מה דילוגים? לך תשמע, מה נורא לשמוע הרצאה? הוא הלך, ישב 400 שעות, הוא בחן את זה, ועשה ממש, פגע, אנחנו היינו ביחד, אני הבאתי את זה, אז הוא אמר לי, תשמע, תדע, בטלוויזיה ראו אותי, ראו על הטלוויזיה באמריקה כבר 12 פעם, והביאה תוכנית על הדילוגים. אז הוא ראה כולם, אז החברים שלו מנאסא, מהפנטגון, אמרו לו, מה נפלת לראש, אתה עוסק בדילוגים? תשמעו רבותיי, אתם יודעים שאנחנו עבדנו ביחד 28 שנה. אתם יודעים שלא עשיתי טעות אחת שפיצחתי את הקודים. אז אתם חושבים, אם אני מאמן בקודים, מרצה הזה, אז אני סתם עושה דברים, משחק. זה, אנחנו יודעים, אחד אחד, ריפס, הסיפור של ריפס ידוע,
מריגה, הוא היה זה שהנהיג את הסטודנטים נגד הרוסים. סיפור מפורסם. פרופסור ריפס, בשעתו, בן שהיה בן 19, הוא היה רחוק מיהדות, רחוק מתשובה. כן? הוא הנהיג את כל שרוסיה נכנסה לצ'כוסלובקיה, אז הוא הנהיג סטודנטים, בגלל שריפס הוא אדם שלא יכול לסבול אי צדק, הוא הנהיג את כל הסטודנטים, גם ידוע, בכל הרדיו, הוא ניסה לשרוף את עצמו, כן, כהפגנה, בסוף הזיר. וכל הרוסים ראו בסוף שהוא מסוכן, הכניסו אותו לבית חולים לחולי רוח, כן? ככה הם עושים הרוסים. כשהוא היה בבית חולים, הוא לקח כמה דפים ופתר שם איזו בעיה מאוד מסובכת מתמטית, שהמדענים לא יכלו לפתור אותה, והוציא את זה החוצה. אז ראו איזה כמה מדענים שם, ומיד טלפנו לארצות הברית, טלפנו לבריטניה, יושב פה גאון מתמטי, אתם מוכרים להוציא אותו מיד החוצה. וכך היה. הרוסים שמעו לאמריקה ביד שחררו אותו, הוא בא לארץ וידעתי, בארץ, דווקא בארץ, שהוא ראה את ההתנגדות לדת, רואה כמה שמצומצמים, כמה שטחים, כמה בני אדם. כלומר, המדענים שלו, חברים שלו, ממש משתמשים בשיטות מצומצמות של מדע, להוכיח כאילו נגד התורה, זה עצמו יחזיר אותו בתשובה. תראו אותו עכשיו, זה כאן, פירות האדם הזה, ירש שמה, כל הבנים, ישיבות, בני תורה. אנחנו עוסקים במדענים מספר אחד, אם במתמטיקה וזה, ואם הם חזרו, איתם אני עובד ביחד, אם יש לשם עוד חודש יוצא ספר באנגלית שלנו, נביא את זה לפה, עבדנו כמה שנים על זה, פשוט זה מוכיח את האמיתות, זה דוחה מכל וכל את כל ההתנגדות של אותם מדענים שמנסים, נראה לכם עד כמה הם משקרים אותם, שניסו להוכיח, פשוט מרמים את האדם הפשוט, שנראה לו כאילו הדילוגים זה דבר אפשרי. אבל הנה, הדוגמאות שנראיתי לכם עכשיו, הן דוגמאות. אז יש לכם שמאלן שעון יחלק את הארץ. עכשיו ראינו מקודם, יש לנו פה את המלאק, אבו מאזן, להביד אתכם, בדיוק מה שקורה. תראו איזה שמחה אצל הפלסטינאים, מחכים ממש כבר, מחלקים גלים, מחכים הכל כדי לשמח, להרוס אותנו. ומתי? ואז בשעה שאתם נשרפים, שאתם נעקרים על אדמה. זה יודע, מה צריך להיות, לא להאמין ולראות עד כמה האמת נמצאת פה. ונמשיך הלאה רבותיי, נמשיך הלאה ותראו עוד משהו. מי זה הפלישתים? עזה. הנה, תראו פה מה זה על עזה משהו. נראה לכם פה על עזה, איפה היא מופיעה בתורה. עזה, תסתכלו על עזה. הנה, איפה מופיעה עזה בתורה? מינימלי בכל התורה כולה. הנה, תראו, הנה. הנה, אני נראה לכם פה. הנה, הכותרת היא עיר עזה, פלישתים והשטן. הולכים ביחד. תסתכלו מה שקורה פה. תראו, ממש מדהים. יש לכם פה, אתם רואים, עיר עזה. נכון? עיר עזה. זה מינימלי בתורה. עין יוד רש, עין זין, עיר עזה. עיר עזה, יפה. גם השטן פה נמצא בתוך עזה. אבל תראו משהו מדהים. הסיפור הוא בדיוק, אם אתם יכולים לראות פה, ויחפרו עבדי יצחק נחל, עם פלישתים, פלישתים, פלישתים. בדיוק בסיפור של הפלישתים, שיצחק רב על הבארות, שלפי הזוהר זה מלחמה על התורה, על בית המקדש. כך כתוב, באר זה בית המקדש. זה מלחמה. כל הבארות שפה, כל הנושאים פה של התורה זה הבארות שהם חפרו והמלחמה, זה מלחמה שזה השורשים של המלחמה שלנו. כן, עם הפלסטינאים, הפלישתים זה אותו שורש, זה הרבה הוכחות. אז אתם פורים פה את עיר עזה, מינימלי בתורה עם השטן, בדיוק בסיפור של פלישתים, גרר. ידוע שעד עכשיו יש נחל גרר. נחל גרר זה על יד המקום שם בזהו. עכשיו תראו מי מופיע פה, ערפאת. הנה ערפאת, ערפאת, והפה של ערפאת היא הפה של פלישתים, לא יאומן. כן, יש הוכחות ברורות. בספר שכתבתי, סוד פלישתים, שהבעיות של ערפאת, כן, ואבו מאזן, זה בעיות שהם השורשים שלהם עם הפלישתים. ממש לא יאמן. לכן, היות וזה בעיות שקשורות בתנך, בשורשים, לכן לא נפתור את הבעיות עם פוליטיקה, זה שטויות. הנתקות לא תפתור בעיות. הפתרונות הם רק לעשות תשובה. אין שום דרך, אם לא מחזקים מוסדות תורה, אם לא עושים תשובה, אז לא עלינו מי יודע איזה צרות יהיו. אבל רואים את הכל פה. תראו, ערפאת מופיע פה, הפה של ערפאת זה פלישתים, בתור ויקנו אותו פלישתים, ממה? הפלישתים מקנים, רואים את הצרה של ישראל, מצליחים לפתח מקום כזה של גוש קטיף. איזה הצלחה נפלאה. מה, מתלוננים עליהם, לקחו כסף למדינה. כמה כסף הכניסו למדינה?